הוצאתי שתי חברים מהשטח, אני שרוף 50% מהגוף שלי, 19% נכות. החברים שלי עקבו אחרי גרושתי, הרסו לי את הבית. החברים שלי, אני מלווה 30,005 נכים. בוא, יושב ראש אגף שיקום חזי משיטה, אודי אדם, מנכ"ל משרד הביטחון, תרד, היית חייל של המפקד שלי, מוטי פז, רד אלינו, תהיה גבר, רד אלינו, דבר איתנו, סתכל אלינו בעיניים, סתכל אלינו בעיניים, אודי, אני מבקש, מתחנן אליך, רד אלינו למטה, רד אלינו למטה, אתה לוחם ואנחנו לוחמים. חבר כנסת אופיר סופר, ואתה גם הלום קרב לפי מה שאני מבין. כן, בעצם אני נפצעתי ב-96, ראיתי עם הסיפור הזה שנים רבות, תוך כדי פיקוד, אחרי שיקום. מתישהו הבנתי שדברים מתחילים לברוח לי בין האצבעות, והבנתי שאני צריך לטפל בעצמי. אשתי, שעובדת סוציאלית, מאוד עזרה לי בעניין, ואני יודע על הרבה אחרים שכנראה לא מצליחים לגרד את עצמם ולעשות את מה שהם צריכים לעשות. החבורה הנפלאה הזאת שהחליטה לקחת את העניין הזה, היא בעצם לא מדברת בשם עצמה, היא מדברת בשם לוחמים רבים שהלכו לקרב ולא חזרו בדיוק כמו שהוא. עכשיו טיפול ומניסיון כנראה יכול לעזור הרבה, יכול לעשות פלאים. מדינת אחת הבעיות המרכזיות זה קודם כל להכיר ולדעת שאתה נפגע בעצם. כי עד שאתה לא יודע, זה בעצם נראה עוד איזה משהו שאתה מתגלגל אליו ואתה בעצם לא מבין שאתה שם. ואני חושב שלנו כמפקדים וגם למשרד הביטחון יש אחריות לדעת להביא את התוצאה הזאת, שהנפגעים יכירו שהם נפגעים. לא מוזר לך שב-2019 אנחנו עדיין בכלל צריכים להיאבק על זה אחרי כל המלחמות שהיו למדינת ישראל, אחרי כל הלומי קרב שיש לנו? צריך להגיד בכנות שאני חושב שאנחנו קפצנו עשרות מונים, אבל יש לנו עוד המון המון לקפוץ. קפצנו עשרות מונים כי כן יש טיפול וכן הרמת המודעות היא הרבה יותר גבוהה, ואתה רואה שהשיח הוא אחרת, ואיני מקנה באחי גיבורי התהילה ממלחמת יום הכיפורים ובני משפחותיהם. ועדיין אני חושב שיש לנו המון המון מה לעשות, וזה שמותר להגיד מילה טובה על מה שנעשה עד היום זה דבר אחד, יחד עם זאת חובה עלינו לדאוג לגרד עכשיו את האנשים שנמצאים בחדרים, במיטות, שלא יוצאים לעבוד או שיוצאים, והם נמצאים יום אחד בדאון ויום אחד באפ עם הראש למטה. זה התפקיד שלנו כאזרחים, כמפקדים, כמנהיגי ציבור. מה אתה יכול בכנסת לעשות למען חבריך פה? אני חושב שהשלוש נקודות שדיברתי עליהן, אחד זה הנושא של העלאת מודעות וזיהוי, שתיים זה הנושא של תעסוקה וסיוע לבני המשפחה. אלה דברים, צריך להגיד ששני הדברים האחרונים הם קורים, אבל הם קורים לעניות דעתי בווליום נמוך, וצריך להגביר את זה וצריך לעשות. אני מקווה שלא נצטרך חקיקה, אבל אם נצטרך חקיקה, אז נעסוק גם בחקיקה בעניין הזה. אוקיי?